שלום, שמי עמית אבקסיס מסדרות. אני בחינוך לפסגות, הנושא שאני מדבר עליו הוא פחדים וחששות. המציאות הפכה אותי למתמחה מאז שנולדתי, אני חווה פחד. אם אתה בבית אתה צריך לרוץ לממד, לשמוע צבע אדום ולהילחץ. אם אתה ברחוב אז אתה צריך להשתטח ולא להישאר ברחוב. אתה צריך תמיד לרוץ לחפש מיגונית. אם אתה בסוג של לחץ אז אתה תמיד צריך לעבור בין מיגונית למיגונית. ואתה בתוך תוכך יודע שאם יהיה צבע אדום אתה לא כל כך יודע מה לעשות. ומיגונית היא לא כל כך ממוגנת. וגם אם אתה בבית לבד אז גם מפחיל להיות בממד לבד בבית. אם יש צבע אדום ואם אתה עם מישהו עוד אחד בבית אז זה יותר טוב שאתה בממד עם עוד מישהו שלא תהיה לבד. לסיכום, נהייתי מומחה לענייני פחדים וחששות. אני יכול אפילו לתרום מהידע שלי לאחרים ולסייע להם. תודה.